להיראות טוב מקל על העונש? אנשים יפים יותר מקבלים עונשים קלים יותר בבית המשפט. כן, שמעתם נכון. אם אתם נראים טוב, החוק במדינת ישראל ובעולם כולו פשוט מוותר לכם. לפגם המטורף הזה במוח שלנו קוראים אפקט ההילה. המוח האנושי הוא עצלן, וכשמישהו נראה טוב, המוח אוטומטית משליך עליו תכונות כמו אמינות, חוכמה וטוב לב. ניסויים פסיכולוגיים הוכיחו שפושעים שנראים טוב קיבלו עונשי מאסר קצרים ב-20% מהאנשים שנראים פחות טוב על אותם פשעים בדיוק. אז אם סבתא שלכם אומרת לכם בארוחת חג שאתם חתיכים, זה כנראה הסימן שלכם לקחת לה את הארנק. בפעם הבאה שאתם רואים מישהו יפה וחושבים לעצמכם, וואו, איזה אדם מדהים, תזכרו שהמוח שלכם פשוט משקר לכם בעיניים. המראה החיצוני הוא המניפולציה הגדולה ביותר בהיסטוריה. תכתבו לי בתגובות אם אתם שוקלים קריירה כפושעים, ותעקבו עכשיו לעוד עובדות מעניינות.